שלום לכולם, כאן משה, והיום אני אשחק GTA V אונליין לסוני 3, וכל הסונים שראיתם מהשנים שלי, של הולך להשיג כסף, הולך להשיג צוללות, זה היה על אקסבוקס בכלל, וזה לא היה לי אונליין, וזה היה משעמם רצח. הייתי משחק על אקסבוקס והייתי משחק בסינגל פלייר, כאילו ברגיל עם פרנקלין ואלה, לא באונליין. עכשיו כאן הייתי סוני 3 שיש בו אונליין והכל, ומי שיצטרק איתי נשים את ה-PSN שלי למטה ואת הסקייפ, ועכשיו אני אעשה מרוץ, אם אתם רואים אותו, זה גיימפליי כאילו, שאני אעשה אותו כאילו, אז כן, בינתיים אני אשחק. וואי, איזה מלחיץ זה, תראו איזה חלק זה. וואי, איזה חלק, יש, הצלחתי קצת. יו. אם אני נופל אחד יותר. לא! שיט. איזה וואסה. לא. שיט. וואי, איזה מנוע, תראה מאחורה. וואו, איזה מנוע. וכן, המצלמה דרך הטלפון, שמנו אותה על סוג של דבר כזה, שיעמיד אותה על זה, שיעמיד אותה על עמוד כזה, וזה, הסתדרנו וזהו. וכל מי שמשחק מיינקראפט או משהו, אז לא, אני לא אשחק את המיינקראפט, כי נרס לו מחשב. ובינתיים, וואי, מה זה? היא מלא. מכונית משוגעת, מה זה? אוקיי. בינתיים אני... וואי, סליחה על זה. רק חלון. זהו. והגעתי למעלה, פסגה. כן, עכשיו אני אמשיך לשחק. סליחה על זה. הייתי מצונה. אני קצת מצונה. וכן. וואי, אני צריך להיזהר פה. מה עשיתי? לא! רק לא להתרסק פה. וכן. אני לא רמה גדולה, רק תראו איזה רמה אני, תראו. אני הקמה 16. אני צריך להשיג כסף, תראו כמה כסף שלי בצד ימין. לי הרבה כסף למעלה. אני צריך לקנות בית וכזה, לעשות אייסטים, להשיג כסף. ובינתיים אני רק עושה מרוצים ודף-מאץ' כאלה. אז נגמור את המרוץ הזה ונעשה לכם את הביקורת. סליחה, מה זה ביקורת קשור? משהו כזה נראה לכם. וואי, איזה מלחיץ זה המרוץ הזה. וואי, אם הם פה אנשים, כי עכשיו רק השעה עכשיו 12 בלילה, וכל האנשים של האונליין, חברים שלי לא מחוברים, אז הם לא יכולו לשחק איתי עכשיו, הם יכולו לישון. וכן, אני צריך שיהיה חברים שלי ונגמור את הדברות הזה באחורית. או שלא, לא נעשה באחורית. הנה חבר שלי עושה בעצם. האחורית? מה יודע, לא. עליתי רמה גם. אני בקבוצה של שי מגיימס.SL, מי שמכיר את הערוץ שלו. תראו את זה, כתוב למטה גיימס.SL. ותודה שצפיתם בי, אני הייתי משה.